המטרפת של קולקציה 98 זמן חורף. כתבנו אדם שוב נמצא שם ונעבור אליו בשידור ישיר. אליך שוב אדם, ואנה אדם, שוב אלינו בגמר התצוגה, שוב. אדם? כן, שלום גבירותיי ורבותיי, אנו כאן בירושלים נמצאים בתצוגת אופנה 1998 שמארגנת לנו סוכנות חשל"צ. כפי שרואים, כולם פה הגיעו מכל רחבי הארץ, אנשים רבים נדחקים לראות את הדוגמנים השונים שהגיעו, של כמובן קולקציה 98 זמן חורף. תצוגה מתחילה בעוד מספר שניות. כן, הנה אנחנו יכולים לראות כאן את הדוגמן הראשון, כן, פשוט מהמם. אנחנו רואים פה את הצדיק, אפשר להתמקד בלבושו ההולם בן ישיבה אמיתי. יש לו ציצית, כיפה וגמרא בידו השמאלית. יש לו שאר פריטי לבוש מזהים כגון משקפיים מוזבים ואת פארקר בכיס חולצתו. הוא מהלך בצעדים יהודים כאשר האצבעות שלו זזות לצדדים והוא כותב כל מיני חידושים בגמרתו. ניתן לפגוש אותו בהשל"צ בכל שעות היממה, גם בשעות המאוחרות ובדרך כלל בבית המדרש. כן, הצדיק כפי שאמרנו. מיד יגיע הבא בתור, הדוגמן הבא שלנו, אנחנו מצפים פה בכיליון עיניים, והנה הוא מגיע, גבירותיי ורבותיי, זהו כלי עולם משגע. אפשר לשים לב, אם הדוגמן יוכל לרדת, לתיק לואו אלפין אקספלור דגל 740 560 ליטר באדיבות אליהו לנדאו. אפשר להבחין בסקרפה שלו נעליים מעולות מתוצרת משובחת, מכנסה דגמה חסרות הפשרות, משם נעלה לחולצת הפלנל הפתוחה, שמבעדה אפשר לראות את שערות החזה המתנופפות. חרן הסנפלינג כרוך בחוזקה סביב הצוואר, משקפי השמש מתנוצצים ביופי והכיפה הקטנה שמוטה בצד ראשו. מפת השבילים מבצבצת באינטלקטואליות מתחת לכתפו. סטייל זה של בן אדם אפשר למצוא בדרך כלל במדבר יהודה, במרחבי הנגב ובגולן. הוא נמצא לפעמים בישיבה כשהוא ממלא מים במימייה ולפעמים מתקלח. וכאן אנחנו חכים לדוגמן הבא שלנו. כן, זה הדוגמן הבא. הנה הריעו לו אבותיי, זהו הברסלבר. הוא מתלהב, בחור מאוד מתלהב ביותר. אם אפשר לקחת זום על הכיפה הגדולה, הציצית, בעלת פתילת תכלת והגיטרה. טניה בידו השמאלית, הוא מתקדם בקפיצות מצד לצד, כשפיו ממלמל שירים צדיקים. עיניו בורקות ברחפנות מר, וכל כולו אומר התלהבות חסרת בסיס. ניתן למצוא אותו בזרים שונים בהשל"צ, במיוחד במקומות בהם הוא לא רצוי על ידי חברה. הברסלבר מתבלט בעיקר בערבי שבתות, כאשר הוא משנה אורו, הוא מתחיל להתלהב על קרליבך. בדרך כלל הבעיה נפתרת כאשר חבריו משתיקים אותו. כן, עד כאן הברסלבר. כן, והנה, הדוגמן הבא שלנו. אוי לא. זהו הדוגמן הרביעי, הדפוק. הדפוק נמצא באתרים שונים בהשל"צ ומנקץ לכל מי שהוא פוגש בדרכו. הוא עושה שטויות בכמויות אדירות וכמובן מרגיז את הסביבה עד להתמודדות עצבים כללית. מעשיו אינם מובנים כלל, ורק הוא יודע מדוע הוא חי בעולם. לבושו משונה, הילוכו מוזר וכל כולו אומר דפיקות וטמטום. הוא כאן ראה מנסה לחטט באף. הוא חי בכמויות קטנות, בעיקר בשישית ובשביעית. עדיף שלא להתקרב אליו ולקפוץ מהחלון הקרוב כאשר הוא מתבעט עליך. מצבו הבסיסי הוא עפיצות שיגונית, והוא מועיל לעולם כשהוא ישן, בעיקר כשהוא ישן. כן, טיפשי למדי, גבירותיי ורבותיי, זהו הדוגמן הרביעי, הדפוק. כן, הדפוק. טיפשי למדי, ממש. חסר כל שמץ של אינטלקטואליות. אוקיי, עד כאן תצוגת האופנה 1998 בחסות חשנ"צ. תודה שהייתם עמנו ואני מקווה שתתאוששו בהקדם. כאן אדם שוב, אליך אסף, לאולפן. היה דווקא די בסדר, אבל למה האחרון שם הלך עם המכנסיים הפוך, למה? ולסיום, קטע מטורף שאני בטוח שלא ראיתם מעולם. השיר של השמינית, קבלו אותו! קבלו אותו!
אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה. אתם סוסים ילדים קטנים, בשיעור גמרא הם ישנים, הם רוכשים בכן ספרים שלמים, בלילות ובימים, על הצאן אצלם ביד שמירה, בביטויים שונים שבסדרה, פה בצד הטוב עוד שטויות, רוב החבר'ה הם דברים, אבל אני בי הבועדת, אבל אני בי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה. הסיסיסטים אנשים קטנים, שבונים מחזור ומאפגינים, על כל אוכל שפגום קלות, צורכים את גולי גולות, מדליקים שם בלילות שלטים, על לוחות ועל קירות בתים, משחקים בתים בלי לחדול, ובונים מחזור גדול. רבא ליבי הבועדת, רבא ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה. מזריצים הפעננים, מדריכים גאים ושחקנים, טלפונים זה הסטייל אצלם, כך זה מרגיש מושלם, ישיבה צודקת תיבנה, עזרים והתנפנס כולל, ועם בדעות כולל, תסתובב וברגע, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה. הצמידים זה דבר נפלא, היא הכי גדולה, פעולה. הצמידים זו תקווה שונה, ואתם מבטיחים שאנחנו בהסנה, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים הכי טובה, אבל ליבי הבועדת, אבל ליבי הבועדת הישיבה, אני שרוף על הישרן, היא הישיבה לצעירים. איזה שיר, היה גדול, היה אדיר, ממש מצוין. הלו, תתעורר, הסרט נגמר, מה אתה עושה עכשיו? תגיד להם יפה שלום ונלך הבית. טוב, היה ממש כיף איתכם, בנקודה זאת צר לי שאנחנו נאלצים להיפרד,